תזמין רופא! תזמין רופא! צילמת הכל, צילמתם הכל. זה רבע שעשו לו. לא פלא שיש בלגן בבתי חולים. מי שמבין את זה? דייתי סופי, את יודעת שאתה נראה. עוד מעט שם גיד. כל הזמן עושה את זה. אני שרוד ניסיונה של פיץ. מכות הוא פיצץ אותה, למי שהוא פיצץ אותה מכות. נה, מבטח, נתן מכות לאישה. לא פלא שיש בלגן. שנייה, ידיה כזוח. ובלי קאמרו סיביר. פיצץ אותה מרחוב. שם משפחה ומיים. לא, הוא גם לא הרביץ, כן? כן, הרביץ לה, הרביץ לה, אבל זה הרביץ לה. שנייה, מה יקרה? שנייה! ולמה שאנחנו חכים וסתם תור? היא ביקשה, אל תיגע אותי. פיצץ אותה מחד, הוא פיצץ אותה. מה זה, ככה ביטאי? תראי מה הוא עושה, ומה הוא יעשה איתה? תישאר ככה, עכשיו במשטרה שתראה אותך. בסדר, את יכולה להגיד מה יקרה?